הוא שירת את המדינה במשך 52 שנים. גם אחרי שנפל בשבי המצרים, בעקבות פגיעה במטוסו, הוא לא היסס לרגע וחזר לפעילות מבצעית כטייס קרב. בין תפקידיו אפשר לציין ראש אכ"א, ראש המל"ל בפועל, תחת ראש הממשלה אהוד ברק, וראש מחלקת מבצעים בחיל האוויר. והוא גם אחד מהוגי יוזמת ז'נבה. זוכרים את זה? תדבר גם על זה. שלום, שלום לאלוף במילואים גדעון שפר, תודה רבה שהגעת אלינו. שלום לך ושלום למאזינים. מה שלומך האישי והממלכתי? האישי והממלכתי בינוני למדי, אבל כל יום יש אופק חדש. זהו, אחד האופקים זה ההחלטה של בג"ץ, פה אחד לגייס חרדים. החלטה מורכבת. למה? כי אה, כשהכול שחור לבן, אז החיים נמצאים באמצע תמיד. וכשיש החלטה לגייס חרדים, יש כאלה שמתרגמים את זה, את כל החרדים, יש כאלה שמתרגמים את זה, אף אחד לא מהלומדים, וכל מה שבאמצע נכון לכל נביט. ולכן ההחלטה אומרת, צה"ל, תגייס. עכשיו, את מי מגייסים? איזה גילאים מגייסים? כמה <אף> פטורים נותנים למי? לעילויים שיכולים להמשיך ללמוד? רגע, פטור, כן. רגע, רגע, תשים אותם רגע בצד, כן. זה, כי על הכמה, אם אתה מתחיל להתווכח על הכמה, אתה נוגע בבעיה שהיא בלתי פתירה. יש אצלהם אה, כאלה שלומדים שלוש סדרות ביום, 11 שעות. יש כאלה שתיים ויש כאלה אחת. ויש כאלה שרשומים ולא באים, 40%. אחוז. ואני אמרתי, בואו נתחיל ב-40%. אחוז. עכשיו, כשצה"ל אמור לגייס בכפייה, מי שלא רוצה לא מתגייס. לוקח סבר אחד של כאלה שניים ו... גם לא אם גם ינתקו בין זה לבין אה, אה, קצבאות וזכויות? אתה, אתה שואל כבר את השאלה, מה יקרה אם הם יהיו רעבים ללחם? כן. אני אומר שכששר אה, האוצר ביבי הוריד את הקצבאות לילדים, מה הילדים אשמים? הם לא אשמים, אבל ההורים שלהם יצאו לעבוד. ההורים שלהם יצאו לעבוד, אבל הילדים לא אשמים. כן, עוד... בהחלט. עכשיו אני שואל... אני שואל את עצמנו, את צה״ל צריך חיילים שרוצים לשרת. אם מכריזים מלחמה, ועכשיו לך תביא אותם במלחמה, אז צריך להקים חיל משטרה צבאית כגודלו של צה״ל בערך כדי להביא אותם. וצריך להביא את זה לפתרון שאומרים, בג"ץ החליט שקודם כל יש חוק שירות ביטחון תקף, וכל מי שהגיע לגיל 18 נא יבוא לשרת. אז בואו נתחיל. מה שאני אומר זה שההתחלה שעשינו בעבר עם... שירות אזרחי. לפני עשרים שנה אתה הובלת את הדבר הזה, שירות אזרחי לחרדים? כן. בדיאלוג, בדיאלוג עם מנהיגים הרוחניים של הקהילה החרדית. אבל המנהיגים הרוחניים היו אז חזקים. וכל מה שביקשתי מהם, אל תגידו כן, אל תגידו לא. ומי שתיווך זה עורך דין ידוע, ויינרוט, זכרו לברכה. איש יקר, שידע לפתוח את כל הדלתות, ובכן לא אמרו כן ולא אמרו לא. ונוצרו מחזורים שבין 1,300 ל-1,700 בשנתון. של אנשים שבאו לשנת שירות ושמונים ושניים, שלושה, ארבעה אחוזים מהם בממוצע כל שנה לומדים או עובדים לא בישיבות. זאת אומרת, צירפנו אותם לשוק העבודה, הרי כל הכוונה היא שאלה שמשרתים לא יישאו על גבם את אלה שלא משרתים. ואם אתה רוצה להביא הישג, שאתה רוצה חייל שרוצה, אז יש את הנחל החרדי שמוכיח את עצמו. יש את השירות של החרדים בחיל אוויר. אז רגע, אני מבולבל. מה אתה היית עושה אילו היית עכשיו שר הביטחון? איך היית מתקדם? מתחיל מאלה שלא לומדים תורה. כן. ויש שם... שמה... אגב, גם עליהם החרדים לא מוכנים לוותר. הם משקר, הביאו אבל... עשרות מיליונים למניעת אבל, נשירה אבל, מהישיבות. אבל לכן אני אומר שפעם אחת משום נחזים בקרני המזבח? הכל או כלום. כן. אז עכשיו, איך עושים את זה? בהתאבות. כי אם נבוא בכוח, אז כל אחד יוכיח מי יותר חזק. וצה"ל לא ייהנה מזה. בסוף אני צריך, הרמט שרוצים לשרת. ואם אתה לוקח בכוח את מי שלא רוצה, הוא מוכיח לך שהוא לא רוצה. ולכן הפתרון של להביא אותם בכפייה, הוא אפשרי, אבל עלותו, סכום עתק, איך מביאים אותם, ושתיים, זה לא יצליח. כי אם הרבנים יגידו להם, אתם לא הולכים, אז הם לא ילכו. עכשיו, הרבנים אומרים, כי מישהו אמר להם מבחוץ, הכל או כלום. ואני אומר, החיים תמיד נמצאים באמצע. גם באירוע הזה, ובג"ץ אמר את שלא, הוא אומר, ממשלה, נגררת, לא החלטת, אני מחליט עבורך. בג"ץ עשה את שלא, בצדק. עכשיו, איך מתרגמים את זה לעשייה שיכולה גם להביא חרדים לשירות, היא עוד שתיים, שלוש פעולות. ולהביא אותם לרצות. ואפשר. ואפשר. יש הסתובב שקדי, מפקד חיל האוויר לשעבר, כן. עכשיו, והגיש הצעה מסודרת לאלה שלומדים חלקית, או לא, או לא לומדים בכלל, שיבואו להתגייס. וזה אפשרי. עכשיו רק צריך להביא את זה לא דרך חוק, אלא דרך הסכמה. בהסכמה. קשה. קשה עכשיו בהחלט? עכשיו, יהיה, כן. יהיה, יהיה כן. גזרות בתוך החרדים אה, שלא יבואו, כי שם זה שחור לבן. אבל חלק גדול מהצעירים שם, לא חלק גדול, אבל חלק לא קטן, רוצה. עובדתית, <אז> אמרנו ביום הראשון והשני. אז אנחנו אומרים, בוא נסתכל, אתה אומר הידברות, <אז> <אז> <שיע> <אז> ואתה אומר להתחיל באלה שבכלל, <אז> שבכלל <אז> לא לומדים, ולהתמקד בהם, ולדאוג שהם רוצים להתגייס, אחרת אין לזה שום משמעות. בוא נדבר על עוד נושא שהייתם מעורב בו, נושא מעבר שיש, לה, אנחנו חיים את ההשלכות שלו עד היום, ההתנתקות. אתה היית מחותמי מכתב התמיכה של בכירי מערכת הביטחון בתוכנית ההתנתקות. ברטרוספקטיבה, איך אתה רואה את זה היום? אורך, הייתי מתנתק יותר מוקדם. וואלה. כן. שקרה בעזה. זאת אומרת, מי שלוקח את מודל ההתנתקות וכתוצאה מזה, אומר, אסור היה לנו לעזוב, מה זה שינה? האם זה היה משנה את האירוע? לא, אנחנו אז ב... חווינו טרור יומיומי. ב... חווינו טרור ב... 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 יומיומי, <בשחריך> כן. מזה ששמרנו עליהם, שהם כן. גרו בתוך השכונות העזתיות, ובעצם כל נסיעה היה צריך לאבטח אותם. אבל למה? סמוטריץ' וחבריו אומרים שדווקא עכשיו לחזור לשם, זה אס... מה ש... אבל סמוטריץ' אלינו. וחבריו אומרים ללא אחריות. לי יש אחריות על מה שאני אומר. אני לא יכול לומר, ככה אני רוצה. אה, אין שום סיכוי שאנחנו והם נגיע להסכם שיש לנו שכונות בעזה. לא יקרה. אולי צריך אבל הסכם ב... בימי ההתנתקות, הסכם שהיה הופך, שהיה... שזה היה חלק מתנתקות סדורה במקום של תוסגת. אני מאוד לא סגט. אהבתי את ההחלטה של שרון, כן. כראש ממשלה חזק, שהוא החליט חד צדדית. אני מיוזמת ז'ניבה, עשינו על זה דיון שלם. האם לתמוך או לא? אתם התנגדת, יוסי לא... בייג' זוכר, התנגד להתנתקות לא... חד צדדית. לא ש... יודעים מי ש... הדברים האלה, זה כן. בסוף סיכמנו שאנחנו לא יכולים להתנגד, זה לא הגיוני. כן. מישהו רוצה לצאת מעזה, אתה לא תגיד לו לא, כי אתה עושה את זה חד צ כשאתה עושה הסכם, זה יותר טוב מאשר חד צדדית. ואני בעד הסכמים. כל העולם מבין שאם אנחנו לא נגיע להסכם גדול פה, במזרח התיכון, אז איראן אתמול אימה עלינו שישראל תושמד. כן. פעולותיך. אני לא רוצה מלחמה מול איראן מכאן לעד. מי שלא מסכים איתך, סמוטריץ', בן גביר ושוט, שנייה, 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 שלהם יש גם תוכניות מאוד סדורות ליום שאחרי, לכיבוש עזה, מלחמה עם נבלון וכולי, וזה נראה שלציבור הליברלי, אין. זה נראה שציבור הליברלי פחות סגור על מה הוא רוצה שיקרה ביום שאחרי. אבל אני יושב על היום שאחרי כבר שנה. עוד לפני שזה התחיל, כי אנחנו עוסקים תמיד בעתיד. איך מנסים לייצר פה עתיד אחר. ויחד עם האמריקאים באה הצעה מאוד מעניינת שביבי לקח אותה בשתי ידיים, אני מזכיר לכם לפני האירוע בעזה, מה הוא אמר על האירוע של ערב הסעודית, והנה זה, זה, זה... זה קורה לנו עוד רגע. למה? כי זה היה מאוד חזק לייצר פה גוף של מדינות מתונות יחסית באסלאם, נכון. שלא אוהבות את האחים המוסלמים לא פחות מאיתנו, ואני מזכיר לך שההסכם עם מצרים החזיק מעמד גם כשהיה נשיא אחים מוסלמי. ההסכם בין המדינות החזיק. זה לא שהעם המצרי אוהב אותנו, והאם העם בעזה אוהב אותנו עכשיו יותר אחרי השמונה או תשעה חודשים האלה? התשובה <laughs> היא לא. ולכן אנחנו הופכים לניצודים עכשיו בעזה. רגע, <laughs> בלבנון נכנסנו, זרקו עלינו אורז, אחר כך אבנים, אחר כך פצצות. עכשיו, כשאתה בא וכובש, אתה הופך להיות המטרה. עכשיו, זה כמו שנהרגו לנו בימים האחרונים, מאחד שנשאר בבית, ואחד שעמד צלף למעלה, כי אנחנו הופכים להיות ניצודים. ומה אנחנו חופשים שם? אנחנו רוצים לשלוט בעזה לעד? אני חושב שלא. ולכן, איך מפתחים אה, חלופה אחרת? בשיטה שאנחנו עובדים עכשיו, לא, תקרה, לא יקרה שום דבר. לא. מי יבוא? דרך אגב, הפלסטינים, מי ייקח אותם? תן, תן לי רגע, שוב. מי עכשיו ייקח פלסטינים שהיו שותפים לחמאס, שיבואו להגר למדינתו? כן, זה שאלות של הממשלה הזאת, אין תשובה, ואני גם טעיתי מקודם, בהחלט יש תוכנית ליום שאחרי, גם למחנה הליברלי, כמו שאתה אומר, הברית עם המדינות המתונות, זו הצעה שעל השולחן שנתניהו מסרב לדון בה אפילו, אבל זה בהחלט הצעה שיכולה לסיים את המלחמה בסוג של ניצחון. לא, מה ש... אנחנו יוצאים פה <laughs> במצב טוב יותר. בוא, בוא, אני <laughs> רוצה כן, להיות חד. עם שלום עם מדינות <laughs> רביעיות רב, רב חדשות. אני מבקש להיות חד. <laughs> היחיד שניצח פה בניצחון מוחלט זה החמאס ב-7 לאוקטובר וב-8 לחודש. מה <laughs> עם חיזבאללה עוד לא ניצח בוא כלום. בוא נדבר על הצפון, מה קורה שם? רגע, רגע, כן. רגע. אוקיי, ציין. חמאס ניצח כן. ניצח ניצחון מוחלט, בשפה של ביבי. לנו אין סיכוי להביא ניצחון מוחלט. ולכן הסוג של החיפוש הזה, של מטרה כזאת, היינו יכולים לסיים את המלחמה לפני שמונה חודשים, שבעה חודשים. ניצחנו את החמאס. בלחימה החיילים שלנו מנצחים את החמאס בכל מפגש, עולה מחיר. אבל ההישארות שלנו שם, ללא אופק, משאירה סימן של הענק, וכל אלה ש הפכו להיות השונאים שלנו, כי אנחנו הרעים, לא החזק הוא הרע. התמונות מעזה תמיד יותר גרועות ממה שזוכרים מהשבעה לאוקטובר. וככה נתנהג העולם. ואם אנחנו נמשיך באותו כיוון, אז החיזבאללה, הוא הודיע לנו, ודרך אגב, כשהוא מודיע משהו, הוא עומד, עומד מאחורי דבריו. כשהוא אומר לנו, אני לא אעצור עד שאתם לא תעצרו את המלחמה, אז הוא לא יעצור. באיזה קצב הוא ימשיך? הוא לא רוצה כנראה מלחמה גדולה, הוא שלוח של איראן. ליום שאנחנו עושים תקיפה נגד הגרעין האיראני. ואז יש להם פה שלוחה קדבית. ואתם רואים מה כתוב פה. החטופים עכשיו, למה? כי המלחמה נגמרה. החטופים עכשיו, זה כבר לא חשוב איך תראה המלחמה הזאת אחרי. ללא החטופים אין ניצחון. ואני יודע מה זה להיות בשבי. לי היה אור בקצה המנהרה. אצלהם האור בקצה המנהרה הוא רכבת. כן. כי היא נוסעת ממול, אין שם שום דבר, אף אחד לא יודע איך, כמה ולמה. נכון שיש מידע כזה או אחר, אבל אי אפשר לשחרר את המאה העשרים או את השמונים או שבעים שנשארו במבצעים, זה לא עובד. ולכן עכשיו החלפה. אני הייתי רמשלט כשרון ארד נפל בשבי. הטייס שלו חולץ על ידי קוברה שנכנסה והוא נתלה על המגלשיים, החזיק חזק, הביא אותו לחוף מבטחים. אירון ארד נתפס ביד, לא היה קשר איתו ואחרי כמה ימים אנחנו מקבלים הצעה קחו, תביאו עשרה מיליון מעמל, ארגון קיצוני, אסלאמי, אבל מדבר איתה תביאו עשרה מיליון דולר, קחו את רבין שהוא ראש ממשלה חד וחריף שהסכים כן על אנטבה והסכים להוציא את הקצין החטוף באיו"ש במבצע של מטכ"ל ולא הצליח אמר לא רוצה, אני לא סוחר בזה ועד היום הוא עלה לנו מיליארדים רבים. כן. הוא איננו. ואני לא רוצה שיהיה לנו כאלה כמה עשרות. לא רוצה. מדינת ישראל עם כמה עשרות. עד היום יש לנו 18 נעדרים במצרים. מחפשים אותם כל שנה ולא מוותרים. מה עכשיו אנחנו עושים? אז בואו בו נדבר רגע על נתניהו, זה נראה שהוא לא מוכן לעסקה. זה נראה שהוא עושה הכל ההפך כדי לעכב אותה, כדי למנוע אותה. אתה, אתה מדבר, תסלח לי, על נתניהו רוצה או לא רוצה. נתניהו רוצה דבר אחד, את שילטון, המשך שלטונו. כן. הוא בכלל לא מעניין אותו מה זה, האם החטופים, האם זה הצבא הנלחם. אני ממשיך במלחמה עד הניצחון המוחלט שהוא איננו, ואני כתוצאה מזה חיזבאללה ממשיך. דרך אגב, החיזבאללה, וגם אנחנו, היו לנו שם אירועים בעבר, שפגענו בבית ספר, ופתאום טאק נצרה המלחמה. או אם חיזבאללה יפגע לנו חס וחלילה באוטובוס, מיד תהיה המלחמה. אנחנו מחפשים חיכוך שאין בו תועלת. אני רוצה שהחיזבאללה יירתע וראה מה עשינו בעזה, תאמין לי שהוא לא רוצה שנעשה את זה בלבנון. בלבנון. עכשיו אני אומר לצה"ל, ומקשיבים, אני לא אתן הנחיות לאף אחד. מדינת לבנון מחזיקה במפלגה שנקראת חיזבאללה, בתוך הממשלה. אם אנחנו נכבה את האור במדינת לבנון, זה ייקח לחיל האוויר הישראלי שעה. ולא יהיה חשמל בלבנון. למי יהיה חשמל? לחיזבאללה. יש לו גנרטורים, יש לו דלק, יש לו מזון. מי, במי אתה פוגע? באזרחים. אבל מה יקרה לאזרחים האלה שלחיזבאללה יש ולאם הם? הם ימרדו. מה שאני אומר זה שתהליך שבו אנחנו מתייחסים לחיזבאללה ונתחיל עם החיזבאללה כמו שעשינו עם החמאס בעזה לא יביא פתרון כי החמאס, החיזבאללה חפור עמוק ויש לו ריבוי כלים ותהיה מלחמה דו-צדדית ארוכה, מתישה, ללא תוצאה והניצחון המוחלט על חיזבאללה הוא כמו הניצחון המוחלט על חמאס בעזה ולכן אני מציע שמדינת לבנון תבין שהיא היעד והיא צריכה להיות בכלל ההתחלה וכל שעה, כדוגמה, אני יודע מה, נסגרת תחנת כוח. אם לא תעצרו, כל שעה. עכשיו, זה לא מספיק שהם יעצרו. כדי שהתושבים יחזרו, צריך להיות שם הסכם. נכון שההסכם הקודם לא החזיק, אבל הסכם הוא יותר טוב, הסכם זה הדרך היחידה להוציא את חמאס מעזה. מה שאתה אומר עכשיו, זה לא קורה בשום צורה. לא, <laughs> <laughs> כרגע, כרגע, על מדינת, מדינת לבנון, לא בתוך המשחק. אנחנו שומרים אותה מבחוץ. אבל אם יום יבוא והחיזבאללה, אז מדינת לבנון שם. בואו נחזור רגע ל... לשסע, בואו נדבר רגע לשסע בעם שקורה. כל המריבות האלה, החטופים, הם בעצמם הפכו להיות נושא שמפלג אותנו. ואתה יוצא למחאה, נכון? אתה משתתף כמעט כל שבוע? לא טועה? אתה חושב שזה עוזר המחאה? איך אתה רואה את הביקורת נגדה? תראה, החטופים... הם הבעיה הכי כבדה שיש למדינת ישראל ולצה"ל וחייליו. כי בעצם אני תמיד מתחפש לחייל שחטפו אותו, לקחו אותו בשבי, הוא בטוח שיחזירו אותו. החטופים, זה בכלל מדרגה עוד יותר קשה, אותי הכינו לשבי. כן, הם לא עברו שום סדנת שבי. הם לא, הם לא עברו כלום, הם אזרחים, כן. הם אזרחים, חטפו אותם כאזרחים. המדינה הפקירה אותם פעם אחת ועכשיו זה מרגיש שוב. אתה משתמש, חטפו אותם כאזרחים. עכשיו הם לא שבויים. שבי, הוא כן. לפי הסכמים, שהם יש שיחות על החלפת שבויים. פה אין כלום. אין אמנות, לא עברו שום הכנה. לעשות את האמנות, אין. מודל כן. ההתלהגות של החמאס כן. הוא לא צפוי. אתה, אתה אחד, יש לך שבוי אחד או אחת. מי יודע איך אתה מתנהג איתה? אם אתה רעב, הוא רעב. אין, אין שום דבר שהוא בכללי. וכשאתה מסתכל על אלה שחזרו משם, אומרים, חבר'ה, התנאים שם שמה... בחלק מהמקומות היו יותר טובים, פחות טובים. אבל אין לך מושג... מה קורה לאיש שעכשיו שם אה, חטוף. וכשאין לך מושג, בוא תוציא אותו. עכשיו, מה... במילא המלחמה נגמרה בעזה. עכשיו, בוא תראה לחיילים שלנו, ולציבור שלנו, שבסוף 120 הנשארים האלה, חיים ומתים, חשובים למדינת ישראל, יותר מהניצחון המוחלט שאיננו. אז אתה יכול להבין את זה שחלק מהם רואה בהפגנות האלה משהו רע, שמסתכל על החטופים ושם אותם במקום שלישי בסדר העדיפויות שלו? אנחנו בתקופת הפגנות כבר שנה וחצי. זאת אומרת, התחלנו עוד שנה קודם, שעסקה במהפך המשפט, המשפטי, בעליית <ח> הממשלה החלשה, וגם פה בעיניים שלי, בסוף ראש הממשלה שלנו, ביבי, לא כשיר. הוא לא נהג את התהליך אז, והוא נבהל, מזלנו שהוא נבהל מדי פעם, והוא נבהל ממה העוצמה שקרתה, והכל קרה מחבורת אנשים שאמרה, עד כאן. ואותה חבורה, במספרים יותר קטנים חוזרת עכשיו. עכשיו, יש בעיה, לי יש חייל, אה, נכד בשירות מילואים, ויש לי בן בשירות מילואים באוגדה 98, ומה אני עכשיו יוסי נגדו? איפה אני? כן, אבל אני חבר'ה, אבל... המצב הזה, כשהוא לא פתיר, אז הוא בלתי הגיוני למדינת ישראל, אם הוא לא פתיר. אני רוצה פתרון, ופתרון הוא הסכם. מה, מה אתה היית עושה? עסקה בכל מחיר כעת? עסקה בפסקת היית... לחימה? תראה מה כתוב. כן. כן, עכשיו. עכשיו. אני מתכוון לזה עכשיו. זה עכשיו, בוא תעשה את ההסכם. עכשיו, לא כל פעם תוציא, כשהולכים לדבר, אז תוציא איזו הצהרה, שמיד ההוא מבין שזה לא רציני. אם אתה לא רוצה... אבל אם יש עסקה עכשיו, האמריקאי, הנשיא האמריקאי, שעכשיו הוא עשה מפגש ושם סימן שאלה על נשיאותו, הוא נתן פה נאום נשיאותי ביום השלישי או הרביעי. שעמדתי דום והצדדתי לנשיא האמריקאי. ועכשיו אני אומר, אה, הוא מוציא לנו הסכם שהם ינסו לסדר אותו, אחרת אני הופך לשלטון צבאי בעזה. ואני אחראי על 43 תחומים אזרחיים בעזה, הכל, כשולט צבאי. אנחנו צ... הולכים לציידים, כן. לא רוצה להיות שם. בצה"ל לא רוצים את זה, נכון? אני, את לא... זה... כן. אני לא עונה במקום צה"ל, סליחה. אני... ברור. עוד משהו שאתה רוצה לחלוק עם הצופים? החטופים... אנחנו עושים כל משדר איתם, מסכים איתך לגמרי, הם צריכים להיות בראש סדר עדיפויות? זה לא הכי עדיף, זה הכי קודם. אני אומר, קודם החטופים. כי עדיפות, אפשר להגיד, מה יותר חשוב. לא, קודם החטופים. אובדן הזמן שלהם הוא בלתי נשלט אצל אף אחד ברצנו. אתה סיפרת, כשיצא היית בשבי, אתה היית לפעמים מחכה לחקירה, כי, אתה יודע, החוסר ודאות והבדידות... לא, אני הייתי בבדידות מוחלטת. כן. כי אותי, אני, כשאני נפלתי בשבי, המצרים סיפרו לשבויים שהם כבשו את תל אביב. ואני בא עם המציאות שאני יודע מי כבש את מי. לכן החזיקו אותי בבידוד בוחלט. ואז כשאתה בבידוד, חלק מהבעיה זה בו אני, עכשיו, החוקרים המצרים כבר היו פנויים. זאת אומרת, היה אפשר להתחלף עליי. <laughs> זאת אומרת, החוקרים היו פנויים אליי. ולכן היו די הרבה חקירות, אבל לי היה אור בקצה המנהרה. כשאני נפלתי בשבי, כבר היו שיחות על החלפת שבויים. אין את זה היום. אז יש שיחות, אין כלום. ויש חטופים שכל הזמן מתים. אני כן או לא, לא יודע. כן. אבל הלא יודע הזה, הוא נכון תמיד. אלוף במילואים גדעון שפר, תודה רבה שבאת אלינו. תודה גם לכם, הצופים והצופות, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן. ואתם מקבלים ההחלטות, כמו שאמרת, תחזירו את החטופים הביתה, עכשיו. נגמר להם האוויר, נגמר להם הזמן. ומילה גם למשפחות החטופים, אנחנו איתכם, אתם לא לבד.